יכול לרשום שנו? ישראלי לאור נרות החג ביום פקודה כואבת בהישמע צפירה עולה חלילו נבט אני ישראלי ישראלי תבלב ובנשמה ישראלי מחיאות כפיים לראש העיר שלנו, שמעון לנקרי, גבירותיי ורבותיי. הוא עוד לא פה, אבל הוא יגיע בהמשך, ואנחנו כאן לכבודו הערב. אנחנו מאוד שמחים להיות איתכם כאן הערב. ראשית כל, אני רוצה להציג בפניכם את הזמרת שנמצאת כאן לצידי, כבר קרוב ל-15 שנה. הבן הגדול שלנו כבר בן 12, הקטן בן 5. אשתי היקרה, גבירותיי ורבותיי, שולי דיין, כולם מחיאות כפיים. תודה רבה.
תודה רבה וברוכים הבאים. אני מאוד מאוד מתרגשת לכבוד שמעון לנקרי. קודם כל, אני במקור תל אביבית, ובגאווה גדולה עברתי לעכו, ואני פשוט מאוהבת בעיר הזאת, ואני אעשה הכל כדי שנמשיך בהצלחה. הצלחה גדולה. יבוא. אז תודה רבה. חברים, יבוא מתל אביב. כן, זה ככה. והרשו לי להציג את בעלי היקר, שמו משה דיין. כן, עם שתי עיניים, כן? רואה שש, הכל בסדר. רואה טוב, הכל בסדר. הכל טוב. יופי, אז אנחנו רוצים לבקש ברשותכם, אנחנו נמשיך להנים לכם כאן על הבמה עד שיתחיל הטקס, אבל בינתיים אנחנו רוצים לבקש מכל האורחים הנכבדים, מכל הקהל הנפלא שהגיע לכאן, כבר להגיע אל הכיסאות ולהתיישב. אנחנו עוד מעט רוצים פה להתחיל בחלק שלשמו נתכנסנו, בינתיים אנחנו נמשיך לשיר עם הרבה קצב. בואו, יחד. קצת מחיאות כפיים, חברים. חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים, בגן העדן של ילדות, אשר היה אורח, הייתי חלק מהנוף. היום, היום אני אורח, בגן העדן של ילדות, אשר היה המתקלחים אשר היו צילים בימי ילדות, כבר נשברו הענפים, קפצה זקנה פתאום, אני הולך ואת איתי, וכולם נעלמים, קפצה זקנה פתאום, שולי לצד הבתים עם גג אדום, במספר ממול יושב אדום, מסתפר בסר כבד חוצים שדה, בגשר מעל הפסים חוצה מכולת בית מלון מדבר מחלון. שירו איתנו. כן, כך נראה הירה שלי, אם תעצור, אולי, אולי תראה אותי. ואם אתה נמצא כבר בסביבה, דע לך שכאן הזמן לא הכרחי. אנא פח את הפח, איזה חולצה יפה יש לך. חבל על הזמן, את ראית את זה שהוא תסתכל לי כמה שהוא יפה. יפה או יפה? שניהם? לא, יפה. יפה, עם הקוקו אי אפשר, השרפן. תמיד אומרת, זה המצב, הסבים שותים. אקו, אפשר לראות ידיים למעלה גבוה, ילדת איתנו, שמח. וכך נראה, הירה שלי, אם תעצור, אולי, אולי תראה אותי. נמצא כבר בסביבה, דע לך שכאן אתה מפורסם, הזמן לא הכרחי. איפה הידיים שלכם? הנה זה בא, הנה זה בא. איזה פלא, היא לא עושה לי עניינים. איזה פלא, היא ואני סופרים שנים.
שרוצים אז משתנים. ושוב תדמה שזה אותו צרצר שר מתחת שיח הצבא שני הברושים בשער הקדמי שומרים על סף הבית של אימי ועלמות בטון תבוע שמי שרשמתי פעם בעצמי כל ילדי הכפר פזמון מתוך שיר הקטן אך לאיש זה לא מזכיר דבר באופניים שחצו סתות גלגל אופר לפיים חלודו ועל שתיים דג ברוח אל מתנדנדו עם הכפיים כולה יותר גדולה ממני, אבל היא ממש חברה טובה. ידיים אנשי הכל, כולה. יש לי חברה קצת יותר גדולה ממני, היא כבר בת 5,000 שנה. תעזרו לנו. קוראים לה אקו. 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 העיר שלי. שלה בחובות שלה בין החומות וליד התותח לפני השוק והמגדלות מול חן אל עומדן המסגד החמם ובטיילת היפהפייה אספת הים יש לי חברה קצת יותר גדולה ממני היא כבר בת 5,000 שנה קוראים לה חברה טובה וכזאת
איזה כיף לשיר את השיר הזה, ולא בדיסקים וביוטיוב. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. שלנו בעשר השנים האחרונות, בואו נקבל אותו במחיאות כפיים, שמעון לנקרי, ראש העיר, כפיים! למען הילדים כולנו מצביעים שימו
תמשיך בהצלחה, העיר של כולנו את דרכו אוהבים. שמעון לנקרי תמשיך בהצלחה, שמעון לנקרי תמשיך בהצלחה, שמעון לנקרי תמשיך לשבת, תודה. ממשיכים את השינוי, אני וגם אתה. שמעון לנקרי תמשיך בהצלחה, את וגם אני חושבים על העתיד. שמעון לנקרי תמשיך בהצלחה, למען הילדים כולנו מצביעים. אוקיי, תודה. שמעון לנקרי תמשיך בהצלחה, למען הילדים כולנו מצביעים. שמעון לנקרי תמשיך בהצלחה, אוקיי, תודה. סתן להמשיך. האחרונים רק לשבת מקדימה. תודה. התכנסנו כאן הערב כדי להביע את תמיכתנו בך ובדרך החדשה שהתחילה לפני 10 שנים בדיוק. בעשור האחרון אקו שינתה את פניה והפכה לעיר מצליחה, איכותית, חזקה, משגשגת ומתפתחת. שכונות חדשות נבנו ונבנות בימים אלה. הוקמו פארקים ומרכזי תרבות וספורט. מערכת החינוך בעיר בעלייה מתמדת וגרפה 3 פרסי חינוך ב5 השנים האחרונות. בתחום התיירות הוקמו בתי מלון חדשים, נבנתה טיילת מרהיבה והשירות לתושב השתפר משמעותית. אקו שינתה את פניה, כפיים! אני מתכבד להזמין לבמה את חברת מועצת העיר, גברת שרי גולדשטיין. חברים וחברות יקרים, מאוד מרגש להיות כאן במעמד זה ולשאת את הנאום הראשון בערב זה. יחד עם זו משימה מאוד קלה, כי הרי מדובר רק בכנס ההזנקה, כלומר יריית הפתיחה להמשך עשייה בלתי פוסקת ללבלוב, פריחה וצמיחה שלא ידענו בעבר ושלא הכרנו טרם כניסתו לתפקיד של ראש העיר שמעון לנקרי שלנו. במשך 10 שנים, בתקופות כהונות של ראשי עיר קודמים, לא זכתה כלל להתייחסות מצד גורמים בעלי השפעה במדינת ישראל, ולמעשה הייתה בשקיעה רצופה וממושכת. והנה, הגיע שמעון ללשכת ראש העיר, ובאישיותו הכובשת, הדינמית והכריזמטית, הפיח רוח חיים בעיר הרדומה. הוא הצליח למגנט אליה משקיעי חוץ שהשקיעו בפיתוח העיר. נבנו בתי מלון, מרכזים מסחריים, קודמו פרויקטים, פותחו תשתיות,
שומרו אתרים, כמו כן נערכה מתיחת פנים לבנייני העיר, בוצע שיפוץ של פארקים, מזח הדגים בנמל ועוד. לסיכום, שמעון לנקרי עיצב מחדש את אקו והאיר אותה, כמו שהנסיך מהאגדות האיר את היפהפייה הנרדמת. אני פונה אליכם, תומכים נלהבים, יש רק דרך אחת לאפשר להתמודד עם הכל, וזה הביחד. זה המסר שיצא מכאן, ביחד. אקו ממשיכה ותמשיך לעמוד בפני אתגרים גדולים, להעצים את השינוי האדיר שהתחולל בשנים האחרונות, שינוי אמיתי ובולט בכל תחום. זו הזדמנות נפלאה להודות לכולכם, ובעיקר לפעילים ולמשפחתי שמרגישה בחסרוני. אנחנו נהיה הווינרים של הבחירות האלו. אנחנו ננצח רק אם נהיה יוזמים ולא נגררים, נחושים ולא מהססים, ונדע לזהות את האתגרים שמציבים בפנינו המתחרים כהזדמנות. בהצלחה לכולם. תודה לגברת שרי גולדשטיין. אני מתכבד להזמין לבמה תושב צעיר שעתיד העיר חשוב לו, אור מדמון. ערב טוב לכולם, ערב טוב מיוחד אדוני ראש העיר שמעון לנקרי. בשנים האחרונות אקו עברה ועוברת מהפכה בכל תחומי החיים בה, תרבות, חינוך, ספורט, תיירות ושירות לתושב. אנו הדור הצעיר שגדל בעיר ונהנה מההשקעה האדירה בחינוך ובנוער בשנים האחרונות, יודעים להעיד כי נהננו מתמיכה באפשרויות רבות, החל מהעצמת פעילות הנוער הבלתי פורמלית, הקמת רשת מרכזים לנוער בסיכון, תגבור לבגרויות וליווי אישי לכל בן נוער בתהליך העצמה החשוב בחייו, רשת מתנסים ענפה ופעילה, מרכז טניס אזורי, פארק אתגרים ההולך ונבנה, קונסרבטוריון חדש, מרכז צעירים, מלגות לסטודנטים, כל אלו הם רשימה קטנה מעשייה גדולה. שמעון, תודה לך על הגשמת החזון והפיכת אקו למקום שטוב יותר לגדול בו. אנו הדור הצעיר יודעים שיש לנו לאן לחזור לאחר השירות הצבאי או הלימודים האקדמיים, ולכן כנציג הצעירים אנו כאן כדי להביע תמיכה מלאה ולוודא שאתה תמשיך להוביל את העיר קדימה. שמעון לנקרי, כולנו איתך. תודה רבה. וממלא מקום ראש העיר והשותף לדרך מר זאב נוימן. יש פה כמה מאות עולים, אז ביקשתי שלפחות אותי יתרגמו, ואת הנאום של ראש העיר נתנו את זה בכתוב. ידידי שמעון לנקרי, ראש העיר, חבריי לעשייה, דוקטור בוריס מקגון, הוא נמצא פה, אני רוצה להודות לך פה לפני כל האנשים על הלויאליות, על שיתוף פעולה, 15 שנה אנחנו ביחד, וזה לא מובן מאליו. Господин Зеев Нойман выразил благодарность прежде всего мэру города Шимону Ланкри и его сподвижникам, соратникам за лояльность, за то, что они вместе сообща руководят АКО. זה אומר שאתם מאמינים ותומכים בראש העיר וברשימתו. באתם לתמוך ולהודות על כל מה שקרה באקו בשנים האחרונות.
כל הכבוד ואני רוצה להצדיע לכם. Уважаемые друзья, несмотря на то, что несколько часов тому назад случился неприятный инцидент, но тем не менее показательно, что сегодня вы собрались здесь, значит, вам не безразлична судьба нашего города, судьба Ако. רבים מהיושבים בקהל מכירים אותי, אם לא כולם. בגיל ארבע עליתי עם המשפחה שלי לישראל, הגעתי למעברה ישר, ומאז אני באקו. גדלתי בשכונות של העיר הזו, אני מכיר כל אבן, אני מכיר כל פינה, ואני רוצה לומר לכם, אני מודה לאלוהים שהביא אותי לאקו. זאת אחת מהמתנות שקיבלתי בחיים. Уважаемые друзья, господин Зеев Нойман отметил, что его еще маленького мальчика привезли в город, когда ему было всего лишь 4 года. Поэтому неудивительно, что он помнит каждый камень в этом городе. И он ему дорог, он очень гордится тем, что он является жителем Ако. תראו את החומות ואת הנמל העתיק, אני אומר לכם, בוונציה אין דברים כאלה. אני לא מחליף את העיר הזו בשום מקום בעולם. Уважаемые друзья, господин Зеев сказал, что он... Обратите внимание вообще на наш город, как он красив. Это маленькая Венеция, и никогда в жизни он не предаст этот город. ב-15 שנים האחרונות אני מכהן כסגן וממלא מקום ראש העיר. אני חבר בהנהלת העיר, מחזיק תיק חזות העיר, יושב ראש ועדת תחבורה, הבטיחות בדרכים, חבר בוועדות רבות וחשובות. כנציג עיריית עכו הייתי בין המובילים שהצילו את המרכז האזורי לקשיש בעכו מסכנת סגירה שרחפה עליו. ומאז 2011 אני אף מכהן כיושב ראש ההנהלה של המרכז. לא מזמן... Уважаемые друзья, Зеев отметил, что уже 15 лет он является членом руководства этого города, заместителем мэра города. Он в муниципалитете отвечает за различные проекты, за безопасность движения. И дальше. Ло мизман сиямти тафкид шел 14 шана бигуд алим лакабаут, кенециг шел ириат Ако. Бхелек мизман шимашти йошев рош айгуд. הובלתי עם חברי ההנהלה של האיגוד ועם מפקד השירות מהפך אדיר. אתם יכולים לראות את הבנייה שבונים שם. Зеев отметил, что 14 лет он работал в объединении, есть такое объединение городов против пожаров. Это 14 лет его жизни. Был период, когда он спас центр для пожилых людей. Спас он закрытие, конечно, и этим фактом он тоже гордится. אבל במיוחד אני גאה על האחריות שלי על תיק הקליטה. קליטת העלייה בעכו הוא אחד מסיפורי ההצלחה הגדולים של ישראל. יותר מ-20% מתושבי העיר הם עולים חדשים. Сегодня, в настоящее время, Зеев Нойман отвечает за абсорбцию, за алим здесь, в Ако. И, конечно, это очень почетная работа. Зеев отметил, он гордится тем, что отвечает именно за этот момент жизни города. Давайте ему поаплодируем тогда, все вместе. Мы тоже гордимся. Аклита неедерет, а олим турмим бекол тхум баир. Венатну зрикат мерец ле марехта хинух, ла тарбут ве ла спорт бааку. Битюк ему шасу бекол амдина. Можно сказать, что у нас прекрасная абсорбция. Это действительно так. Никто с этим и не спорит. А? От... Ну, Зрикат Мерец. Окей. Алимы, репатрианты, которые прибыли в страну, конечно, способствовали тому, что расцвела и культура, и... Образование они внесли свой вклад, безусловный, и в культуру, и в образование. Есть тахарут каша бен рашуйот лекабель эт аулим хадашим лекол ир ваир. Авал ани гале лахем сот катан. Айом, баугуст, игиу лаако 100 мишпахот.
108 ילדים ומהם 4 כבר צברים פה. Уважаемые друзья, Заир сказал, я сейчас вам открою большой секрет. В августе прибыло 100 семей в наш город Аку. Давайте поаплодируем. В этом году. עברתי הרבה שנים, הרבה דברים בחיים, ואחד הדברים שאני גאה עליו הוא השותפות בעשייה של 10 השנים האחרונות באקו. אני לא זוכר תקופה של פריחה כזו בעיר, ואין תחום שלא נגעו בו. Конечно, безусловно, кроме абсорции, которой занимается заместитель мэра города, 10 последних лет очень активно он занимается промышленностью города. התיירות פורחת, תראו כמה אוטובוסים חונים בעיר העתיקה. הספורט פורח, תראו את מגרשי הטניס החדשים, את מגרשי הכדורגל, את מגרש הכדורגל הנהדר. Господа, развивается туризм. Обратите внимание, в старом городе, как много останавливается автобусов. Спорт развивается. Обратите внимание на теннисный центр ВАКО, о котором уже сегодня неоднократно говорили. החינוך בפריחה. פעם מי שעשה בגרות של 3 יחידות באחד המקצועות נחשב כוכב. היום לא מתפשרים על פחות מ-5 יחידות. Можно сказать, что дальнейшее развитие получило образование. Когда-то, когда ученик заканчивал багрут на 3 яхидот, как здесь говорят, он считался звездой. Ну, а теперь этого недостаточно. Нужно 5. Консерваториум амадим мале вебемеот талмидим. Ашка шер миллионим бешипуц муздот ахинух. Вы знаете, конечно, что расцветает также и гордость Ако, консерватории Ако. Это, безусловно, тоже является гордостью нашего города. וגם התרבות בפריחה. כל ילד יש לו מה לעשות אחרי שעות הלימודים בחינוך הלא פורמלי. הילד יכול לבחור כל מה שהוא רוצה. רוצה כדורגל? בבקשה. רוצה כדורסל? בבקשה. רוצה סיוף? בבקשה. כל דבר שהוא רק מעלה על דעתו, יש לנו פה בעיר לתת לו. Следует заметить, что мы все делаем для того, чтобы детям в нашем городе было уютно, чтобы они ходили в кружки. И, конечно, спорт, пожалуйста, теннис, пожалуйста, танцы, пожалуйста, все для наших детей. ואם המצב קצת קשה וחסר קצת כסף להורים, חס וחלילה, זה לא בא אף פעם על חשבון הילדים. תמיד יימצא הפתרון. И если у родителей, ну, бывают разные ситуации, не хватает денег, ни в коем случае это не будет решаться за счет ребенка. Мы всегда найдем какое-то решение этой проблемы. Для Ако дети это самая главная ценность. И в Ако, в нашем городе, дети получат все. Они хочет, что зот издамнут не одерет. להודות למי שהוביל את המערכת לשינוי הגדול הזה. לראש העיר שמעון לנקרי. Мне кажется, что это прекрасная возможность поблагодарить того, кто приложил много усилий для того, чтобы наш город выглядел так, как сегодня. Это прежде всего мэр города, господин Шимон Ланкри. על כל מה שהוא עושה למען אקו, הוא כבר הוכיח שבשביל אקו הוא מוכן לעשות הכל. כן, כן, אפשר למחוא לו גם כפיים. Он доказал, что для Аку он готов сделать все. Конечно, он заслуживает ваших аплодисментов. למרות שלא רצנו באותה רשימה למועצת העיר, אנחנו עובדים יחד בצורה נהדרת, וכל מה שמעניין אותנו זה Аку, Аку ושוב פעם Аку. Несмотря на то, что мы не были в одном списке на предыдущих выборах, но тем не менее, наша главная задача и главная идея всего – это Аку, Аку и еще раз Аку. לכן החלטנו הפעם לאחד כוחות ולרוץ בבחירות ביחד. חבל לבזבז סתם אנרגיה, עדיף בהרבה לאחד כוחות, משאבים ולהפנות אותם לטובתה של Аку. אני מאמין גדול ביחד ובשיתוף פעולה למען מטרה משותפת. И в связи с этим мы все-таки решили объединиться, выступать общими усилиями в благоустройстве Аку, в политической жизни Аку. Зачем зря использовать энергию? Вместе ведь лучше. Эфу, хабер амоца Ширин, лихэмет, амудрила.
где господин Нехемия Ширин? Нехемия, אני שמח שאתה גם חוזר הביתה. באמת הגיע הזמן שיחד נאחד כוחות לטובת אקו. אני מאמין שבכוחות משותפים נוכל לעשות הרבה יותר למען אקו, עוד בפיתוח, עוד במקומות עבודה, עוד חינוך, עוד תרבות ועוד קליטת עלייה. Господин Зеев вызвал сюда господина Ширина и сказал, что он очень счастлив, что он вернулся домой наконец, и вместе они смогут многое. Хаверим икарим, рак бияхад эфшар ласот велацлиях. Бияхад нави таир лисиим хадашим, ונמשיך לדחוף таир קדימה, לעיר תוססת ויפה, שתהיה גאווה לתושביה ולמדינת ישראל. Господа, только вместе можно добиться успехов во имя продвижения нашего с вами любимого города Акко. Большое спасибо. Это был заместитель мэра города, господин Зеев Нойман. Тода лемар Зеев Нойман. וכעת נעבור לאתנחתא מוסיקלית. אני מתכבד להזמין לבמה את אופיר, לילך ועודד, בוגרי בית ספר למשחק בית צבי, אך בעיקר ומעל הכל, הכועים גאים. קבלו אותם. הכועים גאים, נכון? ערב טוב, אקו, ערב טוב. ערב טוב לכולם. איזה יפים אתם. איזה יפים. עבר הזמן. אז רצינו להגיד קודם כל שהגענו לכאן שיש פה אנרגיה מדהימה ואנחנו נהנים ובכיף ובאהבה גדולה אנחנו עושים את זה למען אקו, למען שמעון לנקרי שהוא מספר אחת, נכון? הוא מספר אחת? תנו לו קצת מחיאות כפיים, לא? מחיאות כפיים לשמעון. וכשככה הגענו למקום אז קיבלנו את המדבקה ואמרנו איפה נשים אותה ומה? בצד של הלב. בצד של הלב. אז כל מי ששם אותה בצד ימין שיעביר אותה מיד לצד של הלב ואנחנו מתחילים. יהיה מה שיהיה, אם מוזמנים לשיר איתנו, ויהיה רק טוב. יהיה מה שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי. כן, כן, נושאי בשורה רעה, יש מכות ועוד גזרה, לא ישנו את מהותי. אקו, בוא נראה קצת כפיים. כולם! אני את והאר שמצידי עוד ננצח. שימו, אנחנו מנצחים, אה? לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי. הצגנו את עצמנו, אז אני אופיר. אני לילה. ואני עודד. ואנחנו עוברים לשיר הבא, שיהיה לנו רק טוב.
שליבי מבשר לי עוד יהיה לי קצת את מה שחסר לי למה לא תגידו למה לא בשבילי וגם בשבילו עוד יהיה לך מרחק שחציתי כן כן עוד יהיה לי קצת את מה שרציתי למה לא תגידו למה לא בשביל שימון לנקרי, כולם פזמור, 1, 2 יום אחד אולי אפרוס כנפיים יום אחד תראה שלא אחד יום אחד אולי אפרוס כנפיים זה יהיה כל כך נחמד איפה אתם? איזה נחמד כאן, חוף הדברים, מה קורה? אנחנו רוצים לראות את הצמח עוד יהיה לי עוד יהיה יהיה לי ב-22 לעשירי שאתם הולכים אליו, צביעים, נכון, שימו לנקי, ולמועצה פז, ויהיה מה לשמח, נכון? כי זה בשבילי וגם בשבילי כל חברים. יום אחד אולי אפרוס כנפיים, יום אחד תראו שלא אפרוס, יום אחד אולי אפרוס כנפיים, וזה יהיה כל כך נחמד. יום אחד אולי אפרוס כנפיים יום אחד תראו שלא אפרוס יום אחד אולי אפרוס כנפיים זה יהיה כל כך נחמד זה יהיה כל כך נחמד אם תקראו שקמיים שבדול אגב יש בריבו עוד מלכים עד אחד ימים יבואו ועונות שנה תקבו ותראה שעוד תגיע אל הסוף עד אחד ממציאות נשאר ואנשים קיים כל אחד צופה בבדה ועד שיעלה כמה כוח יש ברגע בין הנצחים וכל מה שעוד Not the
לכולם. וגאה להזמין לבמה את האיש שמנצח על העשייה, מוביל את העיר להישגיה המרשימים, מאמין בעיר ובתושביה, ומגשים את החזון הלכה למעשה. האיש הזה הוא ראש העיר שלנו, היקר מפז, אהובנו. קבלו במחיאות כפיים סוערות את שמעון לנקרי. כפיים! שמעון לנקרי ימשיך בהצלחה, את וגם אני חושבים על העתיד. שמעון לנקרי ימשיך בהצלחה. ראשית, אני רוצה להודות לכל מי שארגן את הכנס המדהים הזה עם מעל 1,500, כמעט 2,000 אנשים שבאו לכבד אותנו בערב קסום יפה ומאורגן להפליא. וכמו שאמר זאב קודם, למרות מה שקרה לפני 4 שעות, הייתם מספיק אמיצים לקחת את עצמכם ולהגיע לכאן, ואני רוצה להודות לכם באופן אישי. חברים יקרים שלי, 5 שנים טובות עברו על עכו. צעדנו עוד צעד גדול בדרך להפוך לעיר שמספקת לתושביה מענה מקיף לכל צורכי החיים. עיר מצליחה שרוצים להגיע אליה ולא לנסוע ממנה. השנה האחרונה מבחינתי האישית הייתה לצערי פחות טובה. אחרי שהתאוששתי ויכולתי להסתכל על מה שקרה מפרספקטיבה של זמן, הבנתי שהחיבור שלי לעכו כנראה לא היה מקרי. לקשרים גורליים, אתם יודעים, מזמן לנו הגורל סימנים שונים. כמובן שהייתי מעדיף לקבל סימן מסוג אחר לקשר הגורלי שלי עם העיר עכו, אבל כנראה שזה עם כל הכאב היה הסימן הנכון. כשהקמתי מחדש את ביתי בעכו לפני 10 שנים והתמודדתי על ראשות העיר, אמרו חלק ממתחריי, הוא לא עכואי, הוא לא נולד כאן. ובכן, יש לי חדשות לכל מי שכאן וגם למי שלא הגיע לכאן הערב. בשנה האחרונה נולדתי בעכו מחדש. ברוך השם, תודה לאל, אני מודה לו שאני יכול לעמוד לפניכם ולהגיד את המשפט הזה. וחשוב לי לומר לכם, חברים יקרים, שמה שסימן את זה יותר מכל היה האהבה הגדולה והעצומה והאינסופית שקיבלתי מכם, תושבי העיר עכו, בברכות, בהדלקת נרות, ב-SMS'ים, במיילים, בים של דמעות ששפכתם להחלמתי. ואני חושב שבלעדי זה לא הייתי נולד מחדש, ועל כך אני רוצה להודות לכם מקרב לב. בעשר שנים הראשונות לכהונתי, ביחד עם המערכת העירונית, סימנתי מטרה מרכזית אחת. קודם כל, להפוך את עכו לעיר המסוגלת לספק את מכלול צורכי התושבים ברמה גבוהה ואיכותית, וזאת במספר תחומי תוכן מרכזיים. ראשית, התשתיות. כל תשתיות התחבורה שופרו. כבישים שלמים נסללו ושוקמו. דרכי הגישה בתוך העיר ומחוץ לעיר ואליה שופרו. אין ספור כיכרות אשר באו לשפר את הבטיחות של כולנו בכבישים בתוך העיר. עכו, את זה רואה כל ילד, הפכה לעיר מרהיבה ביופיה. אין ספור שטחי גינון נוספו בעיר. פארקים, מתקני משחקים ושעשועים לילדים עוצבו כמעט בכל שכונה ובכל פינה בעיר. מבני ציבור חדשים נבנו, ובזכותם לכל ילד בעיר יש אפשרות לממש את עצמו ולהביא את יכולותיו לידי ביטוי, פעם דרך הנגינה בקונסרבטוריון החדש, דרך הספורט באצטדיון כדורגל מרהיב, מרכז טניס מפואר, אולמות ספורט, מתקני אימונים המאפשרים תנאים ברמה בינלאומית, מועדוני נוער חדשים אשר הוקמו ב6 שכונות בעיר, ובעזרתם אנו מאפשרים מסגרת פעילות גם לנוער הנמצא בסיכון.
ישיבת הסדר מפוארת, המהווה אבן שואבת לאוכלוסיות דתיות ואיכותיות לעיר. בתי ספר חדשים, ועוד ועוד, והרשימה ארוכה. בתחום התיירות, שנים כל מה שדיברו על אקו ומה ששמענו על אקו, זה כמה פוטנציאל שיש בעיר הזו מבחינה תיירותית, וכמה שחבל שהיא לא מתפתחת בכיוון הזה. אז זהו, שבחמש שנים האחרונות הוקמו באקו ארבעה בתי מלון חדשים, ונפתחו עוד מספר אכסניות. אקו הפכה למוקד משיכה אדיר לתיירות פנים, הן בחגים והן בכל ימות השבוע. עסקים חדשים בתחום המסעדנות והתיירות משגשגים, ונפתחים כמו פטריות אחר הגשם. החינוך, מה כבר לא נאמר ועל חשיבותו. לכולנו יש, היו ויהיו ילדים במערכת החינוך העירוני. בתי הספר והגנים שוקמו ושופצו לבלי הכר. תוכניות חינוכיות חדשניות הוכנסו למערכת החינוך לצד השקעה בלתי נגמרת בתמיכה בתלמידים שמתקשים קצת יותר. אקו שוב הופכת להיות עיר מושכת לתלמידי חוץ מכל הסביבה, ועל כך גאוותנו הרבה. לא בכדי העיר אקו זכתה לפני חודש בפרס החינוך המחוזי של משרד החינוך. אני משוכנע שגם בפרס הארצי בתקופה הקרובה נזכה, כי לשם אנחנו מכוונים. יקיריי, יהיו שיגידו שהכל דיבורים, אך את מה שאיננו רואות, ליבנו מרגיש והראש כבר מבין, אי אפשר לשנות. שנים רבות הייתה נהירה שלילית מאקו לכל עבר. תושבי אקו היו מכפילי כוח של כל הערים השכנות לנו. וראו איזה פלא, היום נבנות בעיר שש שכונות חדשות, מאות זוגות צעירים מגיעים לגור באקו מהערים הסמוכות, והמגמה מתהפכת. אקו הפכה לעיר, מגיע לכם, כן, הפכה לעיר אטרקטיבית ביותר עבור לא מעט צעירים אשר בוחרים לבוא ולגדל את ילדיהם וכאן לקבוע את משכנם. כל אחד מאיתנו הרוויח גם באופן אישי. מחירי הבתים של כולנו הכפילו את עצמם, והיום מחירי הנדלן באקו שווים לכל עיר אחרת בצפון, ולעיתים אפילו יותר. כן חברים, זהו המדד שמוכיח יותר מכל. אקו הפכה לעיר המאפשרת לא רק לקום בבוקר וללכת לעבודה, לא רק לצרוך את כל מה שאנחנו זקוקים לו כדי לקיים את חיינו השוטפים, אלא עיר שאפשר לצמוח בה, להתפתח בה, עיר שהדור הבא יעדיף, הדור הבא שנמצא פה מימין, שעבורם אנחנו עושים הכל. עיר שהדור הבא יעדיף לקבוע בה את עתידו על פני מקומות אחרים. וזהו חזונה של אקו, אליה נתקדם באופן משמעותי בחמש השנים הבאות. אני רואה בחזוני את אקו כבירת הצפון, המהווה מרכז תיירות בינלאומי. עיר המשלבת מרכז רב תרבותי ועסקי עם ניחוח בינלאומי ואיכות חיים וחינוך בסטנדרטים הגבוהים ביותר. בקדנציה הבאה אני צופה, על בסיס כל מה שעשינו עד כה, את קפיצת המדרגה המשמעותית ביותר לתחילת מימושו של חזון זה. כדי שזה יקרה, נתמקד בחמש השנים הבאות ביעדים המרכזיים הבאים. אחד, הוספת 3,000 יחידות דיור במזרח ובצפון העיר והבאת אוכלוסיות חזקות לעיר. 2, הקמת בתי מלון נוספים בצד הדרומי של העיר והן בעיר העתיקה ובטיילת הצפונית, והפיכת נמל אקו לנמל בינלאומי. 3, פיתוח אזורי תעשייה נקייה ויצירת חממות טכנולוגיות וחברות הייטק. 4, המשך שיקום שכונות הוותיקות של העיר וטיפוח חזות העיר ושיפור התשתיות. 5, חמסה כמו שאומרים, המשך שיפור השירות לתושב תוך מתן דגש על איכות השירות ואיכות החיים. יקיריי, אני מבקש לנצל את ההזדמנות המצוינת הזאת ולהודות לחבריי ושותפיי לדרך, חבריי ושותפיי הפוליטיים בעשר השנים האחרונות, שעמדו יציבים איתן רגע רגע, שעה שעה, בכל המבחנים,
גם כשהיו לא פופולריים במיוחד, לקבל אותם. הם עמדו יציבים ואיתן לצידי, ואני רוצה פה על הבמה הזאת להעריך, להוקיר ולהודות להם באופן אישי. חברי מועצת העיר, הגברת אביבה גלעד, למחוא כפיים, לא עולה כסף, הגברת שרי גולדשטיין, יקירי אילן פרומן, בוריס מקגון, אשר סרגה, ואחרון חביב, נחמיה מיכאלי, כמה טוב שחזרת הביתה. ידידי וחברי זאב ענה נוימנה, ככה קוראים לו הרוסים, אבל אני קורא לו זאב נוימן יקירי, שהיה בעשר שנים האחרונות גם סגני וגם ממלא מקומי, וסוף סוף יכולנו בקדנציה הזאת לחבר בין הרשימות, בין כולם, ולאפשר לכולם להיות שותפים לדרך אחת, הדרך של העיר אקו. אתם כולכם הנבחרת הכי טובה שיכולתי לבקש. תודה לכם. לסיכום וסיום, חבריי היקרים, בלעדיכם כל זה לא היה קורה וגם לא יקרה. מהיום נותרו בדיוק 60 ימים עד ה-22 לאוקטובר. אוקטובר זה חודש העשירי. מהיום כולנו ממוקדים רק בדבר אחד. כולנו, כל תושבי העיר, עולים חדשים, קפקזים, תושבים ותיקים, יהודים, ערבים, דתיים, חילוניים, מתמקדים רק בלהביא את התומכים ביום הבחירות. חשוב שתזכרו ונזכור כולנו, כל קובע, אסור לוותר על אף אחד, כל פתק חשוב, וכמה שיותר פתקים הניצחון יהיה בעזרת השם גדול יותר, כי ב-22 לעשירי בעזרת השם ממשיכים את התנופה, ממשיכים את ההצלחה של אקו ומנצחים בענק ובגדול. אני מודה לכולכם שבחרתם להגיע הערב ולהפגין תמיכה בי ובחבריי. חג שמח לכולם ובהצלחה בבחירות. תודה רבה. תודה רבה לכולכם שבחרתם להגיע הערב. ניפגש שוב ב-22 באוקטובר בקלפי. לא לשכוח, פתק צהוב, שמעון לנקרי, פתק לבן לרשימת פז. בהצלחה לכולנו. ערב נפלא וסוף שבוע נעים. העיר שכולנו את הכובעים, לא לשכוח לאסוף את המגנטים, תודה. שמעון לנקרי, המשיך בהצלחה. שמעון לנקרי ימשיך בהצלחה, את וגם אני חושבים על העתיד. שמעון לנקרי ימשיך בהצלחה, למען הילדים כולנו מצביעים. שמעון לנקרי ימשיך בהצלחה, העיר שכולנו את הכואבים. שמעון לנקרי ימשיך בהצלחה, שמעון לנקרי ימשיך בהצלחה, שמעון לנקרי ימשיך בהצלחה. המלך של אקו. To say, no more race to play.